הזוהר הקדוש, ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. מי שיש לו דחק, מי שיש לו בעיה, רבי שמעון בר יוחאי. מה לנו גדול מרבי שמעון בר יוחאי? עלית למרום, שבית השבי, מתי שמשה רבנו עלה לשמיים להוריד את התורה, היה קשה למשה לקחת את התורה. התורה הייתה הגודל שלה שש טפחים. שתי טפחים משה רבנו אחז ביד שלו, שתי טפחים הקדוש ברוך הוא אחז ביד שלו, ושתי טפחים היו גלויים. שתי טפחים של משה, זה תורה שבכתב. שתי טפחים הגלויים, זה תורה שבעל פה. שתי טפחים שבידו של הקדוש ברוך הוא, זה תורת הקבלה. והקדוש ברוך הוא משך, אמר למשה, מי ייתן לכם תורת הקבלה? תורה שבכתב יש לכם, תורה שבעל פה יש לכם. תורת הקבלה מי? שבית השבי, שבי ראשי תיבות, שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי עזר למשה רבנו להוריד את התורה. ומה זה התורה של רבי שמעון בר יוחאי? והמזהירים יזהירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים, זה זוהר הקדוש, שהזכות והכוח של זוהר הקדוש אפשר לשער ולתאר. מה זה כוח של הזוהר הקדוש? הרף כבסני מאבוני, אומר רבי אליעזר פפו, אומר רבנו אריה הקדוש, אומר הרב מקומרנה בספר זוהר חי, שכל בן אדם שלומד זוהר הקדוש כמה דקות ביום, ואפילו לא מבין, אפילו טועה בדיבור, אומר הפלא יועץ, ברגע שלומדים את הזוהר הקדוש, זה מכבס את הנפש, הרף כבסני מאבוני, זה מכבס, מתאר, מנקה את הנפש של האדם, ומזכך את הנפש של האדם. ישתדל הזוהר הקדוש בכל הכוח, בכל הכוח, להקפיד בכל הכוח. אנחנו חושבים שמחר מתחיל המחזור עוד פעם של הזוהר, בשנה הבאה צריך להקפיד בזה, הקפדה גדולה ביותר.